שלמה המלך החכם מכל אדם הזכיר ואמר, אבל אבלים אמר קהלת, סוף דבר, אתה רוצה לדעת מה המפתח האמיתי של החיים, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. מה אדם יכול להחליף בעבור שיעור תורה? מה אדם יכול להחליף בעבור תפילה במניין? ואנחנו שוכחים שיבוא יום שכל אחד ואחד, אני והעשיר, באים לדין אצל הקדוש ברוך הוא. בשמיים לא מכירים גלימות, בשמיים לא מכירים בגדים מוזהבים, בשמיים לא מכירים את זה, לא מכירים כלום. בשמיים לא עולים עם בגדים. אני והעשיר נקברים עם אותם תכריכים, ואני והעשיר עומדים לפני הקדוש ברוך הוא בדין של מעלה. נגדך אעמוד עירום. מה תהיה תשובתי? שלחתי אותך לעולם, נתתי לך אפשרות להיוולד בסביבה כזאת, נתתי לך אפשרות לשמוע את האמת ולראות את האמת, להכיר את האמת. ראית? כל אדם יש לו ייעוד בעולם. אבל כמה מסכן הוא אדם שמתהלך בעולמו של הקדוש ברוך הוא, ועדיין הוא לא הגיע לתכלית הרצויה והאמיתית, מה סוף כל האדם. ומיד כשאדם יוצא לאוויר העולם, יצר הרע מתחבר איתו. וכל המטרה הגדולה של יצר הרע, כפי שכתוב בספרי מוסר, היא מטרה אחת. יש לך תפקיד? בוא נסיח לך את הדעת. אתה רוצה ללכת ללמוד? בוא ניתן לך איזה דבר טוב שישכח לך את הלימוד. זה מתחיל עם אופניים, זה עובר לאופנוע ולאופנוע כבד ולמכוניות, ואחר כך למטוסים, ותלך ותבוא ותבוא ותלך, אבל תשכח את המטרה האמיתית אליה באת לעולם. זאת המטרה שהאדם צריך לשבת ללמוד תורה, לקיים את מצוות התורה, לקיים את רצון השם. רבותיי, אנשים עוברים את החיים, אתמול, שלשום, כל אחד יזכור הבר מצווה, החתונה שלו, זה היה אתמול, שלשום, ימיו כצל עובר. מה אני אענה לאבא? אלוהי נשמה שנתת בי תהורה, קמתי הבוקר. מה עשיתי עם המתנה הגדולה שנתת לי שנקראת חיים? נתת לי להיות בריא ושלם. מה אני מחזיר על מה שקיבלתי? רבותיי, השאלה הזאת, מה אני אענה לאבא, היא שאלה קשה וגדולה שמהדהדת בחלל העולם. כל אדם יצטרך להגיע לאבא, וכל אדם יצטרך לתת דין וחשבון ותשובה לאבא. מה אנחנו מביאים איתנו? העולם הזה שכל כך משקיעים בו, לא הרבה מצליחים להגיע אליו במשהו. עולם הבא שלא משקיעים בו בכלל, יהיה לנו שם משהו? השאלות האלה הן שאלות שכל אדם ואדם חייב לשאול את עצמו. רבותיי, למה לאבד את החיים? למה להסתובב בעולם בלי תכלית? כל אחד ואחד מאיתנו צריך לקחת את המפתח של החיים. המפתח של החיים הוא דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון.